הוא דואג, לי הוא לא דאג ככה. דאגת בגמר! לי הוא לא דאג ככה. למה? להיות כמונת לא יכולה. כמוך, לי הוא לא דאג ככה. לי הוא לא דאג ככה, לי, קריסטינה, לי הוא לא דאג ככה. נהיה פמלה? איזה בית חולים מתעשרים אותך זאת? אני עושה תלונה. זה צריך לפתור את זה, נכון? בן, יבוא לך סרטן, אמן, בן. יבוא לך סרטן, אני עושה תלונה בבתי משפט ועיתונאים. סך הכל על סחר בסמים לפני 15 שנה בגן החשמל. זה בסדר, ברברה, אל תדאגי. הוא היה מחטיף לי מכות ולוקח לי כסף. בלי חיוך.